שלום לכולם. ברוך השם, אנחנו זוכרים בחודש האחרון, בשבועות האחרונים, לראות במו עינינו חסדים אדירים, אלוקיים, ממש, בצפון. כל כך היו הרבה הפחדות וכל כך הרבה חששות, כמה רקטות ייפלו וכמה חס ושלום חיילים ייפגעו. ועד כדי כך שהיו מחשבות, אולי צריך לחכות ולהגיע להסדר כזה או אחר. ובסופו של דבר, ברוך השם, אנחנו זוכים לכבוש מחדש את חבלי ארצנו ולהיות עדנו על עליונה עם מינימום עבדות. ואנחנו גם זוכים לעורף חזק. כמובן, יש עוד המלחמה, עדיין מלחמה, אבל בוודאי שבעוצמה פחותה הרבה הרבה יותר. ואנחנו רואים בעיניים סייעת דשמיא כל כך עצומה. ואני רוצה ביחס לסייעת דשמיא הזאת לחדד שתי נקודות. קודם כל, וזה מתחבר למה שדיברנו עליו עד עכשיו בסרטונים, קדוש ברוך הוא בעל מלחמות. בסופו של דבר, אנחנו לא יודעים, יש כל כך הרבה חשבונות אנושיים, שוודאי צריכים לעשות, מקבלי החלטות לכאן ולכאן, אבל בסופו של דבר אין איתנו יודע עד מה. והקדוש ברוך הוא זה שמנהל את האירוע, וכשאנחנו זוכים לסייעתא דשמיא, אנחנו זוכים לשפע אלוקי אדיר, שכל העולם כולו עומד ומשתומם. וכשחס ושלום לא זוכים לסייעתא דשמיא, אז אנחנו מגיעים, אויבינו משפילים אותנו עד עפר. כמה אנחנו צריכים להתחזק בתפילה ובתחנונים לקדוש ברוך הוא, שיסייע בידינו ושייתן בנו את הכוח ולמנהיגים שלנו את התבונה לנהל את הדברים כראוי. זאת הנקודה הראשונה. והנקודה השנייה, כשאנחנו אפשר לשאול מדוע, או האם יש סיבה, אם אפשר להבין למה בצפון, או איך זה קרה שבצפון זכינו לסייעתא דשמיא כל כך מופלאה. אמנם כמובן התושבים לא בבתיהם, אבל הלחימה שם רואים כל כך, איך כל הדברים מסתדרים, ואיך ממש אויבינו נופלים תחתנו, ואיך לעומת זאת בעזה הדברים הרבה יותר יגעים, הרבה יותר קשים. אפשר למצוא לזה כל מיני הסברים, גשמיים, צבאיים, אולי פוליטיים, מן הסתם, ויש בהם אמת, אני לא בא לשלול אותם. אבל אני, בחוויה, בריאות, בריאה שלי, זה בגלל סיבה פשוטה מאוד. היסוד שלנו, כמו שדיברנו הרבה, זה המאבק על ארץ ישראל. ובדרום נטשנו את חבל עזה, גירשנו משם את אחינו ואחיותינו, וממילא זה משפיע, זה גורם לחיסרון בסייעתא דשמיא. חד ושלום, איוולת אדם תסלף דרכו ועל השם יזף ליבו. ולעומת זאת בצפון, שהחזקנו מעמד הרבה יותר, גם שם היו גירעונות, באמת עכשיו אנחנו סובלים מהגירעונות האלה, אבל בסופו של דבר לא פונה אף מתיישב, אנחנו זוכים לסייעתא דשמיא. ואנחנו, אלו שני דברים שצריכים אני חושב ללוות אותנו עכשיו במאבק מול הצפון. הדבר הראשון, להודות לשם, לסייעתא דשמיא הגדולה, ולזכור, להיזכר בכל ההפחדות. טבע האדם שאת ההפחדות, לפחד, הוא מפחד הרבה, וכשהפחד שר, אז הוא חוזר, אז השגרה ברוכה ורגילה. הוא לא, צריך להיזכר טוב בכל ההפחדות, אולי צריך ככה קצת עוד לקרוא בעיתונים, או לחפש כותרות מהעבר, ולהגיד תודה לשם, לכוון בתפילות. אנחנו לקראת סוכות, יש לנו 8 ימים הלל שלם, לכוון בתודה לשם על כל הניסים האדירים שעשה איתנו ועשה את השמה שנתן לנו. וגם להתבונן כמה האחיזה בארץ ישראל ומאבק למען ארץ ישראל, כמה הוא מוטל עלינו, כמה הוא הכרחי, וכמה בסופו של דבר הוא הבסיס לסייעתא דשמיא. ואנחנו, זה מה שמלווה אותנו, את המפעל הציוני, מראשית תקומתו בידי גדולי ישראל ובשרי הציונות ועד היום, שאנחנו עושים את שלנו בעלייה לארץ, באחזות בארץ, והקדוש ברוך הוא עושה את שלו בגאולה, בעזרת השם, שתהיה גאולה שלמה במהרה בימינו. חג שמח.